voici, on peut croire le marbre, si un jour, un bain, un bain que je suis dedans, et il y a un coach au bel sacode. Baruch haba, אני אגיד, Baruch haba בשם השם. כשהיה מחפש לראות אהבת עולם, היה רואה את האהבה הגדולה של אבא, עליו השלום לרבי, של הרבי לאבא. לא זוכר דבר כזה. תמיד היינו רואים באיזה כבוד הרב היה מתייחס לכל מילה של הרבי. כשראינו את הפגישות של אבא עם הרבי, אני זכיתי להיות בשניים מהם. המדהים ביותר היה הרגע שהרבי אמר, המשיח נמצא, צריכים לפתוח את הדלת, למשוך אותו פנימה. ובלי להחריף הגולה מבוא, שהיא כבר עינדת, עושה מהדלת, ורק שמחקת לכל נכת ואחס מאיתנו, שנפתח את הדלת ונסחב את הגולה בשכת מהחיד שלו. אני זוכר את עצמי. מסתכל על הדלת, ממש. וגם מסתכל על הפנים של אבא. ראיתי את האור, את השמחה, את הנחת רוח של הפנים של אבא, והוא אומר לו, אפשר להשאיר את הדלת פתוחה. זה הבן שלי. יש לו כולל, צריך לחזק אותו, שימשיך ללמוד תורה הלאה, מעלה מעלה, ויגדל לגדול בתורה. ללמוד התורה, ושיהיה שמחה ותשורים. אמן. אני לא קוראים לחבדניק, אבל אני דבר מלכות. קראתי, למדתי כמה וכמה פעמים. ממש הרגשתי בזה, זה כמו ציווי. אחד הדברים הכי מופלאים שיש שם זה האמירה שהוא אומר, שאדם חייב לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב. מאז שככה שמעתי את הדברים של הרבי וקראתי את הדברים בדבר מלכות, אני עושה כל יום מאמץ לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב. כי זה העבודה שלנו. וכשאתה פותח, אתה ממש רואה את הדברים שהרבי כל כך אמיתיים, זה רק תלוי בנו שנפתח את היצע ונמשוך את המשיח פנימה. אני ממש מרגיש שכל החיים שלי עלו כמה מדרגות מאז שלמדתי את הדבר המלכות. יש שיחה של הרבי בכ"ו ניסן, קראתי אותה לא יודע כמה עשרות פעמים, שהוא מדבר ואומר ש... אנשים צריכים לראות את המשיח עד שהם יוצאים בריקודים, ולא צריך בכלל לעורר אותם על הדבר הזה. רק תפתח את העיניים, יש לך ניסים היום יותר גדולים ממה שהיה בזמן מרדכי ואסתר. אבא שלום היה אומר על הרבי, לט דין בר איניש. אני זוכר שכששמעתי את זה מאבא, אמרתי לו, אבא, אתה יודע כך? אני כן. אני אקבל ברכה מכבודו שהפסק שלנו יהיה פסק הלכה אמיתי, שלא נתאה בהלכה. ומאלה, כי נפסוק הלכה שהמשיח יבוא מיד, אז זה יהיה מיד. אני חושב שכל אחד שלמד פעם דבר מלכות, מבין שאי אפשר להבין מה קורה בדורנו בלי לקרוא את הספרים האלה. כשאתה רוצה להתבונן נכון למציאות, קרא את דבר מלכות. זה פשוט זכות גדולה, הספרים האלה. זכות לנו, שאנחנו יכולים ללמוד ולקנות את המבט המיוחד הזה. איזה זכות זאת.